עדיין 20 שנה עושה לי בעלי תשובה. זכיתי ברוך השם לקרב יהודים רבים. אני לא תולה את זה אפילו בגרגיר אחד בעצמי. זה ודאי בורא יתברך, אבל זה בראש וראשון נתון לרב. הרב הוא שיחזיר את כולם בתשובה. כל מחזיר בתשובה שיקום ויתהדר בנוצות, אני אומר לו, דע לך, חזור לאחוריך. מי שיחזיר את עם ישראל בתשובה זה מרן הרב עובדיה. הוא פתח את הלבבות של כולם, רק אחרי זה לך היה כניסה שישמעו אותך בכלל. זה היה אדם שהלך מבית לבית, מעיר לעיר ומשער לשער, וזה מה שחז"ל אמרו. שעתידים רועי ישראל להיטבע אצל הקדוש ברוך הוא. למה לא קשרתם את המותניים שלכם עם חבל של ברזל ועברתם משער לשער להחזיר את עם ישראל בתשובה? את זה הרב עשה. היום בבוקר שמעתי את הרב נקי מירושלים, שהיה משרת את הרב במשך כ-25 שנה כמדומני. אומר הרבה, יספרו לכם על ההתמדה של הרב, על הבקיאות שלו, על מה שאתם רוצים. אני אספר לכם על יחזקאל בן בוזי הכהן, כחז"ל אומרים, למה קראו לו בן בוזי? שביזה עצמו על דברי תורה. הוא אומר, דעו לכם, הרב ביזה עצמו על דברי תורה, מחשיב עצמו לכלום. היה יושב עם נערים, עם תינוקות, לשכנע אותם שילמדו תורה. הוא אומר, היו באים אצלו שרים. היה לנו תור שאנשים מכובדים רוצים לדבר עם הרב. הרב אמר לי, תשמע, ילד שבא עם ההורה שלו כדי שאני אשכנע אותו לדבר איתו, להיכנס לנו תורה, תכניס אותו בלי תור. אומר אנשים רכים בחוץ מכובדים, חברי כנסת, שרים, והרב יושב בפנים איזה ילד בן 9, בן 10, שכנע אותך תלמד תורה. מה היה אומר לו הרב? כדאי לך, אתה תהיה רב, יהיה לך אוטו, יהיה לך בית, יהיה לך כבוד, תדע לך, התורה תיתן לך, אני משכנע אותו. אומר לי, אתה אומר, דבר אחד שזה, אמר לו, יש לך איזה סיפור, משהו מיוחד מהרב שבאמת מאוד מאוד ריגש אותך, אני אכן לך לספר לך. ויום אחד ישבתי עם הרב בבית, והרב היה כותב. ניגשתי לו, אמרתי לו, הרב, שר מאוד מכובד מהכנסת, שאני לא אזכיר את שמו, רוצה לדבר עם הרב. אמר לו, הרב, תעשה לי טובה, אין לי כוח בשבילו. אני מדבר הרבה, לוקח לי את הראש. הרב היה אוהב דברים, הרב היה אומר, אוהב, תחליט. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אז אני אשים בלבל את הרוח שעה ואין לי כוח, כשאני רוצה ללמוד תורה, מה אם זה שטושטיות שלו? עזוב אותי. אומר הרב, אומר, אחרי 10 דקות, בא איזה אבא עם ילד. נכנסתי לרב, אמר שלו, הרב, יש פה איזה ילד ב-12 עם אבא שלו, הרב יכול לדבר, תכניס אותו. אומר הרב, דיבר איתו 40 דקות בחדר. הוא אומר, תראה, שר בחוץ, שר מזעף, וזה יושב בפנים איזה ילד. הכניס אותו בתלמוד תורה, יהיה עוד מורה הוראה בישראל. יהיה עוד תלמיד חכם, מה יצא מהשר הזה? מה יביא לי כסף? אני צריך את הכסף שלו? התורה היא תורה, צום לי תורת פיך מאלפי, התורה מביאה לי את הכסף, אני צריך אותו? הרב לא ראה את הדברים האלה בכלל, זה לא עניין אותו.